דף תרגילים מספר 30, גלים מחזוריים. תרגיל מספר 6. נתון ערכו המקסימלי של עוד סינוס, 24 וולט. שואלים באיזו זווית הערך שלו יהיה 17 וולט. נפתור את התרגיל. נתון E מקסימום, 24 וולט. ערך האות בזווית אלפא, 17 וולט. יש למצוא את הזווית אלפא. המשוואה של עוד סינוס, E בזווית אלפא, שווה ל-E מקסימום כפול סינוס הזווית אלפא. לכן סינוס אלפא שווה ל-E בזווית אלפא חלקי E מקסימום. הזווית אלפא תהיה שווה לסינוס במינוס 1, כלומר שיפט סינוס, של E בזווית אלפא לחלק ל-E מקסימום. זה ייתן לנו שזה שווה לסינוס במינוס 1, E בזווית אלפא 17 וולט, E מקסימום 24 וולט, לכן זה יהיה שווה זווית של 45.1 מעלות.